שבע שנים התבטאתי ואמרתי שחלק מהקהילות הקיבוציות הופכות להיות קהילות מושחתות בהתנהגות שלהן. מבחינתי זה די סיסמה. אני לא רואה מאיפה אני יכול לשלם יותר מאשר מישהו ביישוב אחר שהוא יצטרך לשלם את כל המיסים ואת כל הדברים כמו כל יישוב אחר. זאת אומרת, ברגע שאנחנו נהיה יישוב שכל אחד חי מהפרנסותו הוא, הערבות ההדדית יכולה להתבטא בחלוקה של הרכוש המשותף. חלוקת נכסים זה אירוע טראומטי, והוא בהחלט יכול להביא לידי ביטוי רגשות קיצוניים ביותר של חברים ולפורר חברה. מחר כל חבר יראה כל חודש כמה הוא נתן לטובת הערבות ההדדית. בגלל זה אני גם אומר שאם החברים יחליטו באופן אישי שהם לא רוצים להשתתף בזה, ואחד השיטות לא להשתתף בזה זה לנסות להקטין את המיסים שאתה משלם לטובת הקהילה, אז כנראה הערבות הדדית לא תישמר. אנחנו מבוססים על שוויון ושיתוף. זאת אומרת, אנחנו לא מתחרים אחד בשני, אנחנו עושים שיתוף, ואנחנו עושים שוויון, ואנחנו דואגים שזאת תהיה חברה לא מעמדית. שוויון ערך האדם. עכשיו, אני רוצה לשמור את שוויון ערך האדם, אבל איך תשתיל לי את שוויון ערך האדם לתוך שיטה שכל כולה מבוססת על אי שוויון ערך האדם? הוועדה ממליצה כי לא יאושר שינוי תקנון של קיבוץ שיש פה פגיעה בערבות ההדדית של הקיבוץ בהקשר של אוכלוסיות בעלי צרכים מיוחדים. זאת אומרת, בסופו של דבר כולם הבינו שאחרי כל המילים הגבוהות האלה יש איזשהו קו שאם אותו חוצים, אז הוא לא קיבוץ משתנה ולא קיבוץ אחר. זה אותו קו שבו פוגעים באוכלוסיות החלשות. מאוד נחמד שאנחנו משלים את עצמנו שאם נשאיר כמה מרכיבים של ערבות הדדית, אז בעצם נחיה עם ונרגיש בלי. אנחנו מהר מאוד נחיה בלי ונרגיש בלי. חשש שיזרקו אותי לכלבים. זאת אומרת, עכשיו אנחנו הולכים לכיוון שכל אחד לעצמו, וכשאני אצטרך את הקיבוץ, לא יהיה לי לאן לפנות, ובעצם יזרקו אותי לכלבים. דאגה עמוקה ביותר. אם חלילה אני אצטרך איזושהי עזרה, מי שיעזור לי זה המשפחה שלי, ואני לא מחכה, אני לא מצפה מאף אחד שיעזור לי. אני מאוד לא הייתי רוצה לראות אנשים שיקרים לי, שכנים שלי, אנשים מלווים אותי כל כך הרבה שנים בקיבוץ נפגעים, עצובים, עניים, חלשים, פגועים. הנושא של חינוך ובריאות זה העזרה היחידה שהייתי רוצה לקחת משפעים בתהליכי השינוי. כל אחד מבקש לעצמו לא להיות למעמסה על אף אחד בחברה, אבל זה לא הולך. אז מה שצריך להבטיח שאדם בזקנתו יקבל את מה שהוא זכאי לקבל בערוב ימיו. תמיכה הדדית. תמיכה לא במובן שתלך רכיל בעמך ותחפש מי רע לו או לא, אבל עד היום אני חושבת שמאוד חשוב, גם עם השינוי. הרי לכולנו, אנחנו לא יודעים מה צפוי לנו. זה משהו שאנחנו באמת לא מכירים. ואנחנו יכולים לראות את האורות המקסימים שמושכים את הילדה הקטנה הזאת באמת לצאת אל הדרך הזאת, אל מקום שהיא בכלל לא יודעת מה הוא. כשעוברים תהליך של שינוי, הרבה פעמים יש פחד. נכון, מפחדים. עכשיו צריך ככה קצת לרדת לעומקו של הפחד, להבין אותו. אם אני חותך שיער, זה לא כואב. למה? כי השיער מת. התאים כבר מתו.
אם אני חותך בבשר חי, זה כואב, כי אני בחיים. זה מאוד חשוב. אדם שאיבד את היכולת של יראה, הוא אדם שלא קיים. השינוי עצמו, אני חושב שהפחד זה איך יהיה ומה יהיה. אני בקשר עם אנשים שהם בני גילי, והם יותר מקורבים אליי, שיש להם המון חששות. פה גם יהיה נכנס האלמנט של הגיל שלי, שלפי דעתי אנחנו, הגיל שלנו, לא כל כך יודע איפה הוא יתמקם בשינוי. יש הרבה הנסתר על הנגלה, כמו פנסיות, כמו ירצו אותנו בעבודה, כמו כל מיני דברים מפחידים שכאלו. אמון במובילים מוריד את החרדות. עכשיו, איזה אמון? אמון שבאמת דואגים לחברים, שהם לא עושים לעצמם קודם כל, אלא קודם כל לחברים. אני מניח שכל שינוי הוא מפחיד, כי כל שינוי יש לו מרכיב של חוסר ודאות. לפני שעשית אותו, אתה לא יודע באמת מה יצא ומה יקרה, לא באופן אישי ולא באופן קולקטיבי. הקהילה שלנו נמצאת כרגע מאוד במתח ובלחץ, בגלל הפחד מהשינוי. אני יכולה להרגיש כאני בן אדם, וכאילו כמו שאני עובדת בבית חולים ומישהו כואב לו ולי לא כואב, אני מבינה, יכולה להזדהות ולגלות איזושהי אמפתיה לכאב שלו. וזה בדיוק אותו דבר. אז אני יכולה להבין את זה, אבל די. כאילו, כולם יכולים לעבוד. ככל שרמת החיים שלך עולה, את יותר רוצה חופש. וככל שהרמת חיים נמוכה יותר, את מוכנה להתפשר על שוויון. כי מה החוכמה לתת חופש לחברה שכל שנה מתווספים בה עוד איזה 150 אלף בני אדם למעגל העוני? אז מה, אז יהיה להם חופש להיות רעבים? מה זה בדיוק החופש הזה? ואנחנו, במקום לעמוד בפרץ, מצטרפים עם כל הלב. אז אני לא רואה בזה משהו טוב. אני רואה את בתי התמחוי שנפתחים בארץ הזאת. נסתכל שוב טוב מקרוב על הדברים, אנחנו נראה שהבן אדם שנראה פה נורא קשור, בעצם החבלים יושבים עליו. זה משהו שנובע מהפחד שלו, שהוא נראה לו שהוא נורא סגור. וסך הכל יש פה אור, ויש פה פתח, ויש אפשרות לצאת, והקירות פה מתפוררים, הם לא סוגרים כל כך כמו שנדמה לו. הפחדים מונעים גם את השגת ההסכמות הרחובות. זאת אומרת, הזמן והתהליך צריך לאפשר שהפחדים הראשונים ישכחו קצת דרך הוודאות, דרך היכרות עם מה מציעים כאן ומה זה אומר לגביי. המילה בעברית יראה וראה, ראייה, מאותו שורש. אדם חי לפי, מקבל משכורת, וכל מה שיש לו ברכושו זה רק הילדים שלו. אני רואה שחורות. אבל האתגר וההזמנה, העומק, right, העמוק, right, הרוחני המקסים, זה ללכת מפחד, מיראה, לראייה. צריך לתת לאנשים את זכות הבחירה האמיתית לבחור לחיות פה. בהרבה קיבוצים אחרים זה קורה, ולא, העניינים לא מתפרקים כל כך מהר. והביחד לא מתפרק כל כך מהר, ולהפך, פתאום יותר כיף כל מיני דברים לעשות משותפים. פתאום אנשים מתגעגעים לביחד. המצב שבו חבר נמצא שותף לקהילה, והוא מחויב בה, ואם הוא קץ בשותפות הזו, והוא לא רוצה להיות יותר חבר בקהילה הזו, והברירה בפניו היא לקום ולעזוב את הבית, זה בעיניי בשנת 2005 דבר בלתי נסבל. אני בעד נישואין. נישואין זה דבר טוב.
אבל קיים גם גירושים בעולם.